בוריאנה קליאן מבולגריה, קליאן בת ה-19, סיבה רביעית בגמר החישוק באליפות העולם, וזכתה ממש לפני שבוע וחצי בערד בכדור ובסרט באליפות אירופה. אישה משמעותית. אכן, תרגיל לא טוב של המתעמלת הבולגריה. ראינו גם נפילה בתוך המשטח וגם סיום ללא חישוק בסוף התרגיל. הנה ציון 20.400 לסלזניובה, שנייה אחרי תסבה, אבל בואי נחזור לתרגיל הזה של קלנג, שדווקא הגיע לכאן גם כאחת המתעמלות הבולטות, אבל ממש תרגיל חלש. כן, בוודאי, אבל דרגת הקושי של המתעמלת נורא גבוהה, מבצעת ריסקים בדרגת קושי מאוד גבוהה, תרגיל מאוד מעניין.